צופים יקרים, היום אני רוצה לדבר איתכם על דבר מאוד נפוץ, אמת ושקר אצל ילדים. מה זה איזה אמת? מה זה שקר? האם הם משקרים באמת או לא? פעם הסברנו שעולם הילד הוא עולם של דמיון. הילדים מדמיינים הרבה וחושבים שככה הם ראו. והם יכולים לספר לנו בשיא הרצינות שככה היה, אתם יודעים מה? אפילו לשכנע אותנו, נהיה בטוחים שהם צודקים, ובאמת הכל אור ופרח. לא היה ולא נברא. לכן, את הדבר הזה צריכים לקחת בחשבון. הורים יקרים, ילד בדרך כלל הוא לא משקר, הוא מדמיין. ההבדל בין דמיון למציאות אצלהם זה קו דק מאוד. הם עוברים מדמיון למציאות והם בטוחים שהם ככה ראו. אתן לכם דוגמה קלאסית לאי הבנה ולטעות שהורים לא יודעים את זה ואיזה שגיאה הם עושים כשהורים לא אתה משקר. מושיקו, תושב ירושלים, ילד בכיתה ד' הגיע הביתה כולו משולה ושמח. אמא, אמא, מה קרה? אמא, מה? בחר המורה אמר שיש לנו טיול שנתי להביא כובע טמבל, שתי מניות, הרבה מצב רוח ולקנות ממתקים. כל כך אמר את זה בנחישות. האמא, מה זה התרגשה? אמרה, יופי, בסדר, בוא, הלכו למכולת, קנו, הכינו תיק, הכינו זה, הכינו הכל. הילד כבר היה לו קשה לישון בלילה, אמא, תאיר אותי בזמן. בחר טיול שנתי, את לא שוכחת. הילד הלך לישון. אמא, רגע, רגע. מה קורה פה? לפני טיול שנתי, תמיד מהבית ספר שולחים מכתב אישור או אישור הורים. למה הוא לא שלח אישור הורים? מעניין. האמא אמרה, רגע, רגע, יש לי את הטלפון של המורה, התקשר למורה. שלום, שלום, אני אמא של מושיקו. כן, מה נשמע? לגבי הטיול מחר, אמר לה, איזה טיול? וואי, היא הבינה שהילד הזה עבד עליה. לא, התכוונתי לטיול, אומר לה, לא, טיול שנתי זה עוד חודשיים, בכלל לא עכשיו. למה, הילד אמר שיש טיול? לא, אני... אגיד לה, המורה אמרה לה, אני אסביר לך, אני אסביר לך. אם הילד שלך בא ואמר לך, יש טיול מחר, נגרה כתוצאה מדבר פשוט מאוד. מה? היום, כיתות ו' נסעו לטיול. באותו זמן שהם יצאו באוטובוסים, כל כיתות ד' וכיתות נמוכות, היו בהפסקה. והביטו מבעד לסורגים על האוטובוסים, איך שהם עולים לאוטובוסים. כנראה הבן שלך הבין שאם כיתות ו' יצאו היום, אז כיתות ד' יוצאים מחר. אז אם העיקרה באמת שהוא לא... זה לא נכון, עוד חודשיים נהיה בקשר לגבי הטיול השנתי. אמא סגרה את הטלפון, מה זה התביישה? מה זה הרגישה לא נעים? איזה ילד, עובד עליי, על הזה. הוא קם, אומרת לו, תשמע, אתה שקרן, אתה מדופלם, אתה יודע את זה? אתה מה זה משקר? אתה יודע, אתה מסובב את אמא שלך. אמא, אמא, תעצרי, תעצרי, תעצרי. תעצרי. הבעיה היא לא אצל הילד, הבעיה אצלך. למה את מאמינה לו? לא, אבל הוא בא משולב, הוא הכניס אותך גם כן לדמיון. כל טענה של ילד, בייחוד בקנה מידה כזה, צריכה בדיקה. את, לא, את יודעת ששולחים אישור, מכינים כמה ימים לפני. וחוץ מזה, אמא, הילד הוא לא שיקר, הילד דמיין. זה נקרא דמיונות. כמו שהמורה אמר לך. אם היום כיתה ו' יצאו, מחר כיתה ד', כך הוא הבין בשכל שלו, וכבר הוא ראה את עצמו באוטובוס עם הכיתה וכו', והוא סחף אותך עם הדמיון. מי נסחף? את. לא הוא. לכן כל דבר צריך בדיקה. לא כל דבר, כן, כן, מה? בוא נבדוק. לא רק זה, גם לגבי בית ספר. המורה צעק עליי, המורה העליב אותי, המורה... מי אמר שהמורה עשה את זה? אני לא אומר שזה לא צריך בדיקה. אבל אולי לא בממדים שילד רואה את זה. כן, לפעמים את רואה שתי אחים, חמש, שש, עשר, הוא רק עשה לו דחיפה. וואו, הוא בוכה, כאילו, אני לא יודע מה עשו לו. את באה לילד הגדול, מה עשית? אמא, אני טיפה דחפתי עוד. לא, הוא הרביץ לי. נו, הוא הרביץ לו? ובמקרה, בזווית עין את קלטת, שבאמת הוא רק דחף אותו. אז למה הילד הקטן אומר הוא הרביץ לי? הוא מדמיין. אני לא אומר להתעלם מהערות שילד אומר, אבל עם יד על הדופק. החבר שלי עשה לי כך וכך וכך. את באה לבדוק באמת עם כל האנרגיות והעצבים, את רואה שכמעט לא קרה כלום. אבא יקר, אל תתרשם מכל סיפור שילד מספר. הרבה זה דמיון. אולי 80% דמיון, 20% מציאות. עוד פעם, ילד מאיר על דברים מסוימים שצועקים, מתעללים בו, מעליבים אותו, להתייחס, לבדוק. אבל לא לבוא עם כל האמוציות וכל האנרגיות, כאילו זה 100% נכון. זה לא 100% נכון, הוא הרבה מדמיין. זאת ועוד, אל תגידו לילד שקרן, זה נקרא ביקורת סטיגמטית.
שקרן, זה הטבע שלך, ככה נולדת, אין מה לעשות. יכולים להגיד לו, למה אתה משקר? זה אפשר להגיד, אם כבר תפסנו אותו על שקר. אז מתי באמת אפשר להגיד לו שהוא משקר? אתם יודעים מתי, הורים יקרים? שהוא עבד עלינו כדי להשיג משהו מסוים. זה נקרא הוצאה על ידי, הוא רימה אותנו טיפה, כדי להשיג משהו מסוים. אז הוא השיג, לקח, עבד עלינו. פה צריך להגיד לו, אל תשקר. לא להגיד לו שקרן, כי שקרן זה מייאש את האדם, מייאש את האדם מלהשתנות. יש הבדל בין שקרן למשקר. שקרן זה לתמיד. משקר זה רגעי. היום שיקרת, מחר תגיד את האמת. כשילד שומע משקר, יש לו תקווה להשתנות. אבל כשאומרים לו שקרן, עצלן, רמאי, זה סטיגמות, תוויות שתולים עליו, הוא גודל עם זה, הוא אומר, אני שקרן. אז נראה לכולם, איזה שקרן טוב אני. אז מה עשינו? לכן רבותיי, הורים יקרים, לדבר אליו בתור משקר. או, נראה לכם יותר מזה, אפשר להגיד לו ביקורת בצורה אחרת. למה לא סיפרת לי את כל האמת? אופה, עכשיו הוא כבר לא שומע את המילה שקר, הוא שומע את המילה אמת. בביקורת הוא לא שומע את המילה שקר, הוא שומע את המילה אמת. האמת? למה לא אמרת לי את כל האמת? זאת אומרת, אני איש אמת. אם אני איש אמת, אז אני צריך להגיד בפעם הבאה את כל האמת. ככה מדברים עם ילדים. הורים יקרים, השגיאות הנפוצות שאמרנו עכשיו, קוראים לכולם. אתם יודעים למה? בגלל שלא לומדים בכלל את הנושא של חינוך ילדים. בכלל לא לומדים את הנושא הזה. חינוך ילדים היום מוזנח בעינינו, ואנחנו חושבים שאנחנו יודעים את הכל. הנה דוגמאות קלאסיות, פרקטיות, פשוטות, איך מדברים אחד עם השני, ואיך מעבירים מסר לילדים. נלמד, נעשה, נקיים, לפי הכלים שלמדנו היום, ונזכה לילדים שגודלים לתפארת.